קצת הדלקת נרות של שבת זה בלגן גדול שאני לא מבין אותו בכלל. הרב יש לו שיטה משלו. כן, אני מצאתי חידוש נורא מפתיע אותי. בספר של הרב עובדיה הוא מביא את רב חיים מבריסק, שהוא טוען שיש מצווה להדליק נרות שבת, מצווה, זה לא כתוב בגמרא באף מקום. אני יודע שצריך להיות, הרב אומר בזה לשון, אדם צריך שיהיה נר דלוק בבית, לא כתוב שהרב אומר שמצווה להדליק, הוא אומר, צריך שיהיה נר דלוק. למה? צריך שיהיה אור כדי לא להיקשב, וצריך להיות אור בזמן האוכל. שני סיבות צריך להיות, עונג שבת. הרמב״ם עצמו מביא חידוש גדול, הוא אומר שלום בית, משמע שם כאילו ששלום בין האיש ואישה, כשיש אור אז פחות. אבל למה הרב לא מקבל את הדעה שזה אור רוחני, נאמר, אור של שבת? הם רוצים להגיד, מצאתי חידוש, רב חיים מבריסק רוצה לומר, חידוש מאוד גדול, שיש מצווה להדליק נר. שהרב תשאל מאה אנשים... זה לא מעניין אותי. אנשים יגידו אותו דבר. זה לא מעניין אותי, מעניין צריך לראות את המקור. אבל המקור זה... הנפקא מינה היה עיוורת. אישה עיוורת, כתוב בהלכה... המקור זה לא רק את המילים שכתוב בגמרא. לא, ודאי שככה. אתה לא יכול לחדש הלכה חדשה. בהלכה, בגמרא כתוב... הגמרא אומרת צריך עונג שבת, וגם כן שלא ייקשלו. רש"י כמה מסביר, מה זה שלום בית? שלא ייקשלו. הרמב"ם לומד שיש שלום בבית, אבל מספיק אור חשמל, מי אומר שצריך דווקא אור של נר? הם כבר התחילים לפרסם שחשמל זה לא נר, אז זה לא מספיק להדליק. אבל זה אור רוחני פשוט, אור של... של השכינה, לא יודע מה, אבל זה מין הרוחני. אתה לא יכול לחדש הלכות, אבל. זה לא לחדש, זה... על העיוור, אז זה היה חידוש גדול אצלי, על העיוורת. המגן אברהם רוצה לומר, ככה אני מפרש את המגן אברהם, שאם יש אנשים בבית, אז עיוורת יכולה להדליק בברכה. והמה אומר, בגלל שהחשמן משרת אותה, יכולים לעזור לה יותר. ואיבא אמר, אין אף אחד בבית. זהו, לדעתי אסור להדליק, ככה הבנתי את המגן אברהם. אבל אני חושב ש... רב חיים בריסק אומר לא ככה, הוא מביא בשם רב חיים בריסק לא ככה, שאישה עיוורת גם צריכה להדליק בגלל מצוות הנקן. לי זה ברור. בכלל לא, בכלל לא. לי ברור שלא, כי כל המטרה של הנרות, ליהנות מן האור. אין מצווה סתם להדליק. יש אור רוחני, אז... ולא, וזה הרחיק לכת, אוי זה הרחיק לכת. בשואה... לפני שהרגו אותה, אלה, הייתה אישה צדיקה, אלה, לפני שהוציאו אותה להורג, זה היה ערב שבת, היא הביאה את הנרות, הדליקה את הנרות, והרביצו לה מכות רצח הנאצים, והיא צפצפה עליהם והדליקה את הנרות, בירכה עליהם וככה הורגו אותה. וזה לא היה בבית, אני חושב שזה אומנם היה קידוש השם, אבל זה ברכה לבטלה. ופעם עוד יותר, אני אגיד לך עוד חכה, אני אספר לך עוד דברים מה היה. נשים שהלכו למקווה בליל שבת, מה היו עושות? הלכו להדליק בבית הכנסת ושם היו ברכות. הרב עובדיה צועק שזה ברכה לבטלה, זה ודאי ככה. אבל אני מספר לך, הם הרגישו שאם לא מדליקים נרות שבת, זה לא שבת. זה הפך להיות מין מצווה להדליק נר. מאיפה זה צמח? אתה שומע? אנשים שהלכו למקווה בדרך, שבית הכנסת היה יד המקווה, הם מדליקות את הנרות בבית הכנסת. הרב עובדיה צועק על זה, בצדק, הוא אומר שם, כל המצווה להדליק בבית. אני רואה שזה הפך להיות משהו חדש לגמרי, שזה לא בחז"ל. אני אומר לך, לדעתי זה התחיל עם הגאונים בגלל המלחמה בקראים. אני חושב שזה בחז"ל, אבל... זה לא, אני אומר שזה התחזק, אני לומד שזה התחזק בזמן הגאונים נגד הקראים. יכול להיות, אבל לאישה שמדליקה היום... זה רק יכול להיות לפי אשכנזים, שאתה יכול להגיד שלפי אשכנזים המנהג גם מברכים. אבל הספרדים שהם צריכים רק דבר מעיקר הדין, זה לא בסדר. אני לא מבין את כל הגישה הזאת. מה הם מתפרספים? כשאישה הדליקה בבית ואתה צריך להדליק בחדר שלך חושך, אל תברך, כי כבר יצאת ידי חובה על ידי אישה. זה לא נכון. מה זה יצאת? כל מקום שצריך להדליק, כל מקום שמשתמשים בו צריך להדליק. השאלה היא בשירותים אם צריך שיהיה אור.
זה מדבר על בנימין זילבר, הוא צודק, אומר, אפילו בשירותים צריך להיות טוב, כי כל המטרה של האור, שאדם לא ייפול, ודאי שבשירותים זה עוד יותר חשוב שיהיה אור, שאדם לא ייקשל. אז הוא אומר שבכל מקום בבית חייב להיות טוב, ועוד שאלה יש, אפילו ביום, ביום שיש לך מקום חשוך, מקום שאין לך חלונות, אתה חייב לדאוג שיהיה לך אור שם. וגם עוד דבר, שאלה ככה, אם, עד מתי צריך להיות אור דולק? את יש לך שעון שבת, מתי חבא? אז אומרים לכאורה, לפי החשבון שלנו, או נרות, שדליקו נרות, איזה גודל הנרות היה? היה צריך נרות עד אחרי האוכל, או יותר מזה, אם האדם לא הולך לישון בחורף שולחים לישון יותר מאוחר, היה צריך להיות נרות גדולים עד שילך לישון. וגם השאלה אחרי של לישון, למה לא צריך נר אחר כך? אדם קם בלילה לשירותים, אם יש חושך יכול ליפול. אז צריכים אור בבית כל הלילה. זה בעיה, כל הדברים האלה לא מוגדרים. זה בעיה? לא הגדירו את ההלכה נכון. לפי ההלכה שצריך שלום בית, צריך להדליק ביום. אם יש לך חדר חשוך, אתה צריך לדאוג שיהיה חשמל שם. למה? אתה תיפול. אם הנרות חייבים להיות ארוכות עד שתלך לישון. ומה אנשים שמבוגרים שהולכים בשירותים באמצע הלילה, צריכים לקום באמצע הלילה, אנחנו צריכים לצאת, או תינוקות שיש בבית שצריכים לטפל בהם, אז צריך להיות אור. רק מה, היום אפשר לסמוך על האור של החשמל של מבחוץ. כי אם אתה גר בעיר, אף פעם אין חושך מוחלט, רק אם התריסים סגורים. אם התריסים לא סגורים, יש לך תמיד אור. לכן אני אומר, מזה פתרתי את הבעיה של שלום בית. למה? כי יש לך אור, אור מינימלי יש לך, יותר אם אתה תריס. אם אתה צריך אור בבית, להכין את התינוקות, יש לך אור מבחוץ, בדרך כלל. אז לגבי שלום בית, נו, עכשיו עונג שבת זה לא מספיק, האור שבחוץ, ברור שצריך את האור, אז אתה צריך לפחות שהחשמל ידלק עד אחרי ה... אבל עונג שבת זה גם לראות את הנרות דולקות? זה לא כתוב. לא כתוב, אבל זה פשיטה, נאמר. זה לא פשיטה, זה לא כתוב בגמרא, זה לא זה מה שכתוב. שלום בית, אפשר להבין זה ככה, למה לקחת רק את הפשט ולא... בגלל שזה לא כתוב, אנחנו לא יכולים לחדש הלכות. זה לא לחדש, עובדה שאני... לא, זה לא חדש, זה לא נכון, רגשות זה לא הלכה. אנחנו צריכים ללכת לפי הטקסט, ואני לא מבין איפה הם יוצאו בטקסט, מצוות הדלקת נר. זה מסוכן ללכת... רק לפי הפשט של הטקסט, יש... לא, זה לא נכון, אתה יכול להגיד שחייבים להדליק נרות יפה, אבל אתה לא יכול לברך. זה בכלל המטלה, אסור לך לברך סתם. אני אחפש את ה... אני אקריא לך את מה שרב חיים בבריסק אומר, וזה רציתי היה מוזר מאוד. הוא אומר שיש מצווה להדליק נרות שבת, אין דבר כזה בעולם. יש מצווה שיהיה אור בבית, ולא... אין מצווה להדליק נרות שבת. אמר, אני... מאיפה זה צמח? הם אומרים שיש מצווה, לכן כל אחד כאילו צריך להדליק. זה לא נכון. יש שאלה... הם פוסקים ככה. אם יש כמה אנשים בבית, הרבדיה פוסק, זה דווקא יותר אני שמח, וזה הייתי. לא לברך יותר מאישה אחת. קלה וחמותה, ולספרדים, לשכנים זה לא ככה. אבל בגלל החשמל אני צריך שזה אסור. עובדיה אומר אסור להדליק, אפילו בלי חשמל הוא אומר אסור. כן, כי הספרדים לא סומכים על הרבו שזה תוספת תורה. אני צריך איפה זה, אני אומר שגם אשכנזים אסור. איפה תוספת תורה? אין תוספת תורה כשיש חשמל. כשיש חשמל, עוד נרות בחדר זה לא מוסיף כלום. בבחינת האור גשמי, אבל האור רוחני זה מוסיף. לא, אין דבר, אבל זה לא היה בהלכה. השאלה, יש עוד שאלה יפה. אחת השאלה החשובות מאוד, אני מסכים מאוד עם המגנאים מהעובדיה. הוא פוסק ככה, אישה ששכחה לה לקנרות שבת, בכלל. אם יש חשמל בבית, אין לה מה לעשות. אם אין אור בבית, מותר לה לקרוא לגוי בין השמשות שידליק לה. אבל אם יש אור חשמל, אסור. למה זה כמו שאני אומר, יש כבר אור. עוד הלכה. עוד הלכה.
יש מנהג שאישה ששוכרה לה דקנר שבת, חייבת לקנוס את עצמך, מי יקם ואין לך להוסיף עוד נר אחד. אם היה או חשמל... הוא נגיע לרב עובדיה, שמעתי את הבן שלך. כן, לא, אבל אם יש או חשמל, אז ודאי כך אומר, שאם יש או חשמל, אז ודאי לא צריכה להוסיף. אבל הרב רושם אומר, אישה שלא הדליקה נרות, זה לא גורם לה מת נפש? לא גורם לה מת נפש, אז מה... זה עובדה, אז הנרות, זה עונה שבת. מה? אם היא לא מדליקה, זה מת נפש, אם מדליקה, זה הפור, זה עונה שבת. לא משנה, אבל זה הכל הלכות חדשות. בוא ניקח את השולחן ערוך ונראה איך הלשון של השולחן ערוך שם. אני אקריא לכם את זה. אני שמעתי מרבינוביץ' על משהו אחר. רב צרפתי, אני מאוד אוהב, שהבית נשאר נסחף שלו. לא מזמן. הוא אומר, אני אביא את השולחן ערוך, אני אקריא לכם, תבינו שיש כאן בעיה אמיתית. נהיה כאן משהו חדש לגמרי, כאילו, זה לא התורה שלמדנו בבבל, בגמרא. זה לא תורת תלמוד בבלי, כי... במיוחד הרמב"ם כותב, אדם צריך שיהיה נר דלוק, הוא לא אומר חייב להדליק נר, שיהיה נר דלוק, משמע מהרמב"ם שלא צריך לכבות, רק התוספות אומר, תכבה את זה ותדליק אותו מחדש, כי צריך להדליק לכבוד שבת. התוספות מחדש שצריך להדליק את זה גם לכבוד שבת. הרמב"ם משמע שאם יש לך נר דלוק, אתה צריך כלום לעשות. צריך שיהיה לך אור בבית, לא יותר. אבל נר דולק, אולי הוא מתכוון לנרות שבת? כן, לא, אומר אם יש לך אור בבית, לא חייב לפי הרמב"ם. לפי הרמב"ם משמע שאם יש לך נר בבית, זה מספיק. מספיק שיש לך נר בבית. למה אומר נר ולא אור? זה לא אותו דבר? לא היה להם פעם. אני חושב ש... לא היה להם אור אחר. לא יכול לקבל כזה. לא היה להם אור אחר. לא היה להם אור אחר בכלל. איפה היה לך אור אחר בעולם? רק... בסדר, אבל היה יכול להשתמש במילה אור. הם רוצים לומר, הם רוצים לומר, הם פשוט רוצים כולם לומר שפתאום התחדש הלכה של הלכה כזאת. אני נורא מצטער שאני לא מבין איך זה התחדש הלכה הזאת. אמרת לך, על הדקת נר, זה לדעתי התחדש. הדלקה בפועל, זה לא רק שיהיה אור בבית, זה התחדש לדעתי... אצלנו בבית בצרפת היינו חילונים, ממש, אבל אימא הייתה מדליקה נרות. טוב, זה לא עושה הלכה. לא, אבל זה לא הלכה, אבל זה... זה לא עושה הלכה. זה לא עושה הלכה, אבל זה מאוד חשוב, כלומר, לפחות זה מרגישים יהודי. זה לא אומר כלום, עכשיו כבר תסתכל. תקרא את השולחן ערוך, תראה מה שכתוב כך. אחד האנשים חייבים להיות בביתם נר דלוק בשבת. שמעת? חייבים שיהיה נר דלוק בשבת, לא כתוב חייבים להדליק. אבל לא כתוב שיהיה אור דלוק. לא היה להם אור אחר, לא היה אור אחר. לא, אור זה יותר כללי, יכול להיות... לא, לא היה, אין אור. אין אור, לא, אתה מדבר. לא, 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 תסלח לי, כי בזמנם לא היה משהו אחר. לא היה אור אחר. היה אור, מנר. איך אפשר לעשות אור בזמנם? מנר, אבל אני מאמין שזה כתוב ברוח הקודש, הוא היה יכול לכתוב אור, אז היה מתאים לחשמל. לא, זה לא... אבל אם הוא כתב נר, נר זה נר. אבל הוא לא אומר שאין זה להדליק. לא אומר, אור... זה אור, נר לדורות ממש, שולחן ערוך. אין לי ספק בזה. וגם היה אור אחר, נאמר, הם היו מתחממים אולי עם מצים עושים גם אור. מה? יכול להיות שהיו בבתים עצים שכמו יש באירופה עם ככה שמדליקים עם שמים אש ואיך קוראים את זה? נר זה לא רק שמן, זה גם... לא, לא, אבל... נר דלוק זה כוונה כל דבר. זה אך, איך קוראים את זה? משהו ששמים עץ וזה מחמם. זה נגיד חליל, לא... לא, זה אך. עכשיו כך.
מין תנוך כזה ששמים את... בזמננו, אני אקל לך מה שהוא אומר, אשכנזים, אחד אשכנזים. אני לא יודע... אישה ששכה להדליק נרות שבת, ואור החשמל היה דולק, כתב רב עוזר, זה לא נרות. זה לא נרות? הם לא כך איך מערכת הרגעה ש... נחשב ביטול מצווה, צריך להוסיף הנר. אבל הרב קרלרץ אומר, מה פתאום? מה, לא נכון. שכה להדליק את הנר, הפעילה את שעון השבת, שהדליק את העובדיה שהוא אומר ש... העובדיה שהוא אומר, אם הכינה את החשמל, אז לכבוד שבת, אז זה מספיק. לא קוצים אותה. אבל יש עובדיה, יש עובדיה. רק עבוד זה, אני לא מבין אותו. הם הפכו את נר שבת, כמו... אמר לך שאלה הזאת, שנשארה לזיכרון, איך שהיא מסרה נפש להדלקת נרות, היא בירכה ברכה לבטלה, לפי ההלכה. אבל ברור שהיא קידשה שם שמיים, הרביצו לה מכות שם ולא... הביאה את הפרמוטים לפני שהרגו אותם שם, הוציאו אותם להורג בליל שבת. עוד הספיקה לפני אחרי להדליק את הנרות שבת. ברור שזה דבר גדול עשתה, אבל על הברכה חבל. על הברכה חבל. לא, בזמן רדיפות, אז צריך לוותר. מה? לא חושב, אני באמת לא חושב. היום, שיש חשמל, היין של קידוש קודם להדלקת הנר. מקום שאין הנר נצרך כדי שלא יגשלו, יין לקידוש קודם לנר. איך זה הפך להיות, כתוב כך, נר שבת ונר חנוכה, יש לו רק נר אחד, מה לעשות? ידליק את זה בתוך הבית, וגם שלום בית, ואין שלום בית בלא נר. מעניין, כי נר חנוכה אסור להשתמש. כן, לכן אני אומר שישתמש בזה לכבוד שבת. כאן, מאיפה אתה רואה שזה הפך להיות? לא, פה כתוב כך. מי במדקים? האישה, כתוב פה אפשר להוסיף שלושה ארבע נרות, כן. האישה, רגע, לא, זה, כן, עכשיו. אנשים מוזרות יותר. בחורים שהולכים מאוד חוץ לביתם, שאלה, אחד מהדברים הבעייתים זה כשאתה אורח. הנה, כאן הלכה. אורח שאין לו חדר מיוחד, וגם אין מדליקים אליו בביתו, צריך לשתף אותה. פה מתחילה ההלכה של מצווה. אם יש אור, מה צריך יותר לעשות? פה רואים אורח שאין לו חדר מיוחד, וגם לא מדליקים אליו בביתו, אשתו לא מדליקה איתה, צריך לשתף... אם אשתו הדליקה, הוא לא חייב. מאיפה זה בא? הם עשו את זה חיוב, אתה יודע מה הם לקחו את זה? לקחו את זה בנרות חנוכה. בנרות חנוכה יש מצוות להדליק נרות. פתאום עשו את זה, הביאו את זה לשבת. זה המקור הראשון, אני אסתכל תקף את המקור הראשון, איפה זה בא? הגאות מרדכי בשם הרביו, שם זה התחיל, אצל הראשונים התחיל שיש חיוב להדליק נרות. מה פתאום? מי כתוב כאן? תראה, אני אקרא לכם את ההלכה. פה רואים שעשו מצווה, נשאו מצווה לעשות להדליק. או, בזמננו, שאור החשמל חזק דיו, ואין בנרות תוספת הוראה,
פה אני אקרא לכם את זה. כיוון שחזל קבוע את נרות השמן לידור מצווה, וגם ידוע וניכר שנעשה הדבר לכבוד שבת, יש בכך הנאה ושמחה יתרה. בגלל זה, אף אחד אומר ככה, שאין שום הונאתו מהנרות במקום שבדוד דרך חשמל, למה חייבים להדליק נרות? כי בעצם הדלקת נרות יש כבוד יום טוב, וכבוד זה נחשב צורך כאכילה, לדעת הרב סקרלן שהנרות עומדים על השולחן, אם זה על השולחן, כן, אבל נרות שעומדים במרחק רב, אין לברך עליהם. יש להדליק אף את החשמל, לברך על שניהם. מי אומר את זה? מה? מי אומר את זה? הרב ניסים קרליץ. הוא אומר, הנרות של השולחן, נו, אבל הנרות שנמצאים בפינה שם, מה זה עושה? אני מרגיש כאן, טוב, שגדולי הדור חידשו כאן הלכה. רב מיישה פיינשטיין, הם רוצים לטעון שאין שום עונת אור מהנרות בכל זאת. למה? בעצם הדלקת הנרות יש בו משום כבוד יום טוב, וכבוד זה נחשב צורך כאכילה. אני בגלל זה לא מדליק ביום טוב בחדר, אני מדליק רק במטבח כשאין שם אור. אני בכוונה משאיר את החדר, את המטבח לא מואר, ושם אשתי מדליקה את הנרות עם ברכה. אני אומר לה, רק שעמדנו מרשה לך לברך ביום טוב. אחרת, זה ברכה לבטלה, מה את עושה לי כאן? יש לך חשמל. אני זה לא אוסף שום דבר, אתה אומר שלאישה זו, לאישה אבל אם, אז לדעתי כך גבר, למה אומר, הנאה ושמחה יתרה, לכבוד השבת יש כאן הנאה ושמחה יתרה. אני גבר, לי זה לא אומר כלום. גביון אומר, הרבה פחות. לאנשים אני יודע שכי כל כך גדול לנרות, שלכן נדלקו בבית הכנסת והכל. אבל אני לא... עכשיו ככה, מה שכתב השולחן ערוך, שיש להשתתף בפרוטה, שואל רב עוזר, מה פתאום? אין חיוב שיהיה לכל אחד ואחד חלק של שווה פרוטה בנר, אלא משום שסתם נתן פרוטה, לכן לא אתה רואה השיב. ממש, אני מזועזע, מה אני עושה? בחורי ישיבה, שאוכלים בישיבה וישנים בבית, אומר, אם סמוכים על שולחן עליהם, בישיבה לא צריכים להדליק, כי הם יוצאים בחובה של הבית. ממתי יש חובה להדליק פה לכל אדם? אין חובת הר גברא. כתוב, רמב"ם אומר שבבית צריך להיות נר. ומה כתוב? בקבלה? אין, לא כלום, כלום. זה נהיה תורה חדשה. אני, כשהייתי אורח, הייתי משתתף עם בעל הבית בפרוטה. יש הרבה דברים, נאמר, שההלכה היא לא מה שכתוב. זה מה? זה הרב דינוביץ' הוא דיבר על זה, באמת. חייבים בהדלקה לקיים חובת עצמם. מאיפה זה בא? הם הדליקו בנרות חנוכה, פשוט מאוד. אני כשהייתי פעם אחת בחיים במלון, אמרתי לאשתי לא לברך. שתצא ממי שכן בברכת. יש שם ים של נרות. בכלל לא היה איזה שולחן. יש שם בפרוזדור. אמרתי לה שלא תעיז לברך, כי זה בכלל בטלה לפי דעתי. נרות
נרות בחדר אוכל, אבל יש אומר שזה צריך להיות שייך לכולם. והישיבה מדליקה זה מספיק. אבל יש אומר לו, הרב עובדיה אמר לו, שאחד מדליק בחדר אוכל, שידליק כל אחד גם בחדר. למה? תלמידי ישיבה, אוכלים חדר אוכל וישנים בחדרים. דעת החזון איש, שאף על פי שאחרים מדליקים עבורם נרות בחדר אוכל, ידליקו בחדרם. אף על פי שיש מעט אור המגיע מבחוץ. מאידך, רב שמואל בן ברוך כתב, תלמידים יוצאים דרך חובת הדקרה, ממש מדליקים חדר אוכל. אבל אם החדר חשוב, ואין אורות שבפרוזדור מספיקות, אז צריך באמת להדליק בחדר. אבל איפה זה נהיה חיוב? החיוב דרך זה עוד מכה. זאת אומרת, הנרות שמדליקים חדר אוכל צריך שיהיה שייכים לישיבה. מכסף של הישיבה, אז על נרות חנוכה יש חיוב, אבל נרות שבת, שנהיה חיוב, זה דבר חדש, מאוד חדש. לא יכול להבין מאיפה זה צמח. אני מאוד קשה לי שתופסים את מוהרה ותושן רחה ממש רק לפי הפשט. זה אני קראתי את הרמב״ם. הוא אומר, חייב להיות אם היום מדבר על אור בסדר, הוא אומר על נר. לא היה בסדר גדול. לא משנה, אבל לפי הרמב״ם יוצא שאם הנר היה דולג מהבוקר, זה מספיק. לא צריך, אין מצווה דווקא להדליק את הנר לכבוד שבת, זה כבר המציאו אחרונים עוד יותר חידוש, שצריך להדליק אותו, זה התוספות אומר, שצריך להדליק אותו לכבוד שבת. מאיפה לקח את זה התוספות? אני אפילו נגיד ככה, לא יודע מאיפה זה בא, אבל אני אגיד שכל אחד חייב. מדליקים בזוויות הבית ואוכלים בחצר, עם מן הנרות ארוכות שדולקות עד הלילה, ברכה לבטלה. אם לא נהנה מהאור הזה, הדליק ולא נהנה, זה ברכה לבטלה. נכון. מה זה נכון? אם זה מצווה להדליק, מה רוצים כאן? שיענו מזה, שיענה. עכשיו השאלה ככה, היא הדליקה ונכבה, אם חייבים לדאוג לזה. אם היא יכולה, למה לא? לא, אם זה לא יותר מאוחר. מי אומר שחייב, עכשיו ככה, אם נקבע נער, מה הדין? אם יש חשמל, אור יש, את המצווה היא עשתה, עכשיו השאלה, בנרות חנוכה אנחנו אומרים שלא צריך. אם יש לה אפשרות, לי אני אסתובן, אם יש לה אפשרות לשאול מישהו שידליק לה, לא יודע, מתי זה עדיין מותר לה? אם לא זה יגרום לה עגמת נפש, לא ישרוש. זה משהו אחר, אני קט לא יודע מה זה, היא הולכת מהבית, היא חוזרת רק לישון. היא לא סליחה. היא חוזרת לישון. את המצווה היא עשתה, היא הדליקה. באור יש, חשמל יש בבית. אפילו זה גימה לה קצת עגמת נפש. שהיא יודע שהיא לא הדליקה. נהיה חיוב להדליק, אני לא מבין את זה, איפה זה קרה. הרב יואב אומר את זה, זה מה שאני רואה כאן. שניים או שלושה בעלי בתים אוכלים מקורת. יש אומרים שכל אחד מברך על המנורה שלו, ויש מגמגם בדבר, אבל יכול להיזהר. ולא יברך אל האחד. מה פתאום כל אחד מברך מנורה שלו? מי זה? מי אומר את זה? נון. מי זה? מצא בתשובות אשכנזיות. זה אשכנזים חידשו את ההמצאה הזאת. יש מגמגם טעם בלאו הכי יש הוראה מרובה מנרות של דיק. יש מי שצועק שלא מברכים. לא, זה לא פשוט. כתוב, בהלכה כתוב, יש אומרים שלא.
יש מגמגם דבר, ויש לנו כלל, השולחן ערוך תמיד על הדעה השנייה עיקר. הוא נגד הברכה. ומה אומר הרמה שם? הרמה, פה, זה הדבר המפליא ביותר. אני אסתכל במילואים, עמוד 8, טוב. הרמה, הוא כבר נכנס על המתג, ברור, זה יפה לנו.